कौन से? נציב יום, אניטה חנה בת גבי, ההליך הרפואי היום יעבור לשלום ובהצלחה מרובה. אמן. אני הייתי במצרים, פרק כ"ד, כ"ה, כ"ו, מכת הרבה. רוח מזרחית חמה נשבה לאורך היום והלילה, מייבאת עימת האקלים המדברי, מדבר סיני. השחר הפציע, השמש עלתה למעלה, מאירה את קו הרקיע המזרחי, צובעת אותו בצבע ארגמני, מתגברת אט אט עד שהאירה את פני כל הארץ. עבדול כרים אהב את זריחת השמש. הלילות היו עבורו סיוט מתמשך, רצופי מכאובים וגירודי שחין שטרם נרפא מהם ולא ירפא לעולם. אמנם גם במשך היום היה בצער גדול, כיוון שהוא מנוע לצאת לרחובות, בוש במראהו הדוחה, מפניו הזרועות פצעים, חסרי ארוחה, ומהכינים הידועות לשמצה, שעדיין בהתלהבות התלהבו להלך על בשרו, מאין יכולת להיפטר מהם. לפחות יכול היה לעמוד בחלון של ביתו החרב למחצה ולהביט בנוף. לא נותר הרבה מהנוף היפה שפעם נפרס לנגד עיניו, אך בכל זאת נשאר עדיין קצת ירוק באורח פלא שרת הברד והלהבות שבאו בעקבותיו. עוד יבוא יום ונחזור לשלוט על היהודים ונכריח אותם לבנות ולנטוע את הכל מחדש. כך ניחם את עצמו. מביט לתוך חדרו, סוקר אותו בגאווה, תוך שהוא מציין בסיפוק כי למרות אובדן רכושו הרב, הרי בתוך ביתו החרב למחצה נותרו עדיין טובין בשווי גדול. כמה טוב שנשארו לי הרהיטים המשובחים והמפוארים, חשב בהנאה. שולחן הברוש הענק שייבאתי מהספמיה, מהכיסאות המיובאים מתרשיש, וציור השמן שעל הקיר באלפי דינרי זהב, ועוד רכושי רב מכך. ואכן על הקיר היו תלויים זכיות חמדה מכל רחבי העולם, עשויים זהב משובצים אבני חן. על מזנון הארזים שייבא מלבנון עמדו חפצי אומנות נדירים עשויים שנהבי פילים. רכוש זה נעמד ברבבות דינרים. כל זה לבד מההון של דינרי הזהב המוחסנים אצלו במקום נסתר ביותר, מוגן במנעולי פלדה מיוחדים ששום פורץ לא יוכל להם. את זה שום מכה לא תיקח ממנו. ככה בגאווה מתנשאת, כמחשבת רשעים ימים ימימה. פונה לעבר החלון להביט ברקיע המואר, ולפתע כהה מאור השמיים. השמש נעלמה לחלוטין, קרני הזוהרים קבעו באחת, החושך חזר לשלוט ברמה כמו בליל אפלה. עבדול כרים הביט המום במחזה המוזר, מחפש את מקור העלתה בלתי צפוי. ואז הבחין בהם. למרות החשיכה, אי אפשר היה לטעות בזיהוי. הם באו בהמונים, נישאים על כנפי רוח מזרחית חמה, ונראים כענן כבד ביותר, שחור ומאיים.
מיליונים להקות של הרבה עלו על מצרים, התפרסו על פני כל הרקיע, לאורך ורוחב המדינה. שמי הממלכה התמלאו בסרצי העוף האלה, גדודים גדודים, בשמיים הטריטוריאליים, ותוחמים במדויק את גבול מצרים. ניתן היה לסרטט מפה מדויקת של הגבולות לפי מיקום ריחוף ההרבה. עבדול כרים שפשף עיניו בתימהון. למעלה מ400 שנה מימות פרעה הקדום שהעניק את גושן לשרה אשת אברהם, לא הזיק כל הרבה בגבול מצרים. וכעת הציפו את השמיים כל 8 סוגי הרבה הקיימים בעולם, כשעליהם מצטרפים 100 סוגי משנה לכל זן. סך הכל 800 מינים של הרבה. המחזה היה מנוגד לכללי הטבע. לפני 3 שבועות היו רחובות מלאים הררי קרח, תוצאות הברד האדיר שלם בממלכה. לחלוחית הברד טרם יבשה, האדמה עדיין רוויית מים. בכל זאת בא לכאן הרבה שואב יובש שלעולם אינו מגיע אלא למקומות חמים מוכה בצורת. בתמוהה ההתנהגות של הרבה. השועה שלו כדרכו בשמיים מרחב סביב סביב ונמנע מנחיתה על הקרקע, כאילו מצפה להוראות. עבדול כרים אץ לחדר הפנימי, שלף כל מיני כלי כישוף שונים ומוזרים, הציבם על מכונה, מלמל בדבקות מילות קסם לסילוק הרבה, והמתין להיעלמותו. לפי כל הכללים זה היה אמור לפעול, אך משום מה נראיה הרבה לא מתרשם ממטר הכישופים שהורעפו עליו, וממשיך לשייט ברקיע השמיים בריחוף מוזר. מבט בוחן כלפי הרקיע חשוך הבהיר את התמונה. 800 סוגי הרבה מעורבבים זה בזה, קוקטייל רב גונים מטריף את העיניים, חוסם כל אפשרות של כישוף. הכישוף לא עובד באמצעי תערובת, והוא מביט בעין בוחנת. בניגוד לכללי טבע הרבה, נראה שהגדודים מורכבים מזכרים בלבד, ואלה ידועים ברעבתנותם הבלתי מתפשרת, בכוחם לחסל כל דבר שינעצו שיניהם. המצרים המודאגים יחלו כי הרבה ימשיך במסעו ולא יחמוד תבואת האדמה אשר תחתיו, אך תאכלתם נחזה בה. בעוד להקי הרבה מרחפים באוויר, ניתקו מהם בזה אחר זה גדודים, ובצלילה חדה כלפי מטה החלו בפשיטה שיטתית על הקרקע שתחתיהם. ממש כמו בעזה. מתמקדים בבירור במתחם של ארמון המלוכה והקמפוסים של הנסיכים. מתעלמים ביודעין מהשדות הירוקים של שאר האזרחים. נראה כי קיבלו פקודה לטפל בראשונה ברכוש של המלך הסורר. תוך דקות ספורות הוכחד לחלוטין שלל הצמחייה האקזוטית מקריית הממלכה. אחרי שהסתיים הטיפול היסודי באחוזת המלך, החלה התקפה על שדות השרים ושאר אנשי הסגל המלכותי. בחבק טבעתי אדיר הקיפו את קריית עבדי המלך, בתוך דקות ספורות נעלם כל הירוק מהשטח. עזה ממש. בינתיים נחתו רק במתחם ארמון המלוכה ובקריית מגורי השרים ויועצי המלך דיירי השטחים שמעבר לטווח זה טרם טעמו את המכה הקשה. עבדול השלה את עצמו, נסתיימה הדרמה. מרחוק התנסה כל תזמורת מנגנים. זה הזכיר לו שהוא מוזמן לשמחת השכן בסמוך. אלך לשם, אולי השמחה
תפיג את דיכאוני. החתונה הייתה בעיצומה, גג הבית הענק, המה מאות בני אדם. איש לא רצה להפסיד אירוע יוקרתי של איש אצולה. העושר בלט מכל כיוון וזווית בבית המפואר. כדרך רשעים, ניצלו את המעמד לרכילות, לא לומדים לשון הרע בבוקר. וכולם מרכלים על בעל השמחה. כל מבין תרם את חלקו במידע. הוא התעשר בעקבות נגיסתו ביהודים. תחת פיקודו היו 10 שוטרים יהודים, מתחתם 100 עבדים, כולם סרו למרותו בחיל וברעדה. איך הוא הצטיין באכזריות רבה. רק ממבט עיניו התחלחלו היהודים. ליבו לב אבן, אינו יודע רחמים. הוא שקד מאוד על הוראות המלך ודאג שהיהודים לא יוכלו לנוח אפילו רגע. אפילו לבלוע את הרוק הוא לא נתן להם זמן. המזומנים רקדו לצלילי התזמורת, מלחסנים עיניים רעבתניות לעבר המאכלים והמלצרים, שלא יחזבו, ויצאו מהמטבח נושאים מגשים עמוסי מזון. במרכז התקרובת הנדיבה בלטו קערות בשר, גודשים את המגשים בשפע. זה מזכיר את הימים הטובים בהם פיתמנו את קרסנו, עד 0 מקום בבשר, לא הותרנו מקום אפילו ללחם, כך נזכרו בערגה. אך הדבר שמשך עיניהם יותר מכל, מגשי הפירות הטריים, עסיסיים שכאלה לא ראו מזמן. איפה הוא השיג פירות כאלה משובחים? בוודאי עלה לו הון תועפות. הם נרכשו אצל היהודים בארץ גושן, השיבו יודעי דבר. שם האילנות על קנם מלבלבים ופורחים, עמוסי פירות עסיסיים, והיהודים מוכרים אותם למרבה במחיר, והם טוענים שבכך הם מחזירים מעט ממה שגזלנו מהם. בעל השמחה הבחין במבטים המורעבים, עצר את המנגנים והזמין את כולם להסב לאכילה. הללו שכבר ציפו לזאת מזמן, לא השתהו הרבה, התיישבו ליד השולחן ומייחלים לסעודת שינה תרנין את ליבם לאחר ימי תופת איומים מלווים בכפן רעב. בעת כזו הקשה כל כך, זה היה המזון חיוני ביותר, ממש גובל בפיקוח נפש. זמן רב לא באו מאכלים כאלה אל פיהם. המלצרים קורעים תחת נטל הקערות עמוסי המזון, קורבים אליהם, סוחטים מבטי ערגה מהמסובים. כמה טוב לראות כל כך הרבה אוכל. התרוננו בנחת. תכף נאכל מזה. לא כמו היהודים המסכנים, שלעיניהם המורעבות הצגנו מזון מהביל, מבלי תת להם תקווה כלשהי לטעום ממנו. ככה ליהגו בלעג מרושע. העיפו מבט מלגלג לעבר שולחן קטן שקצה החתן לשכן היהודי העשיר, שממנו לווה כספים רבים בעת האחרונה. השולחן היה ריק, היהודי סרב לבוא. אני מתפעל מסירובו של היהודי, אמר ידען שבהם. החתן הפציר בו, לפחות תבוא, תטעם מהפירות, אין חשש כשרות. אך היהודי התנצל שלפי חוקי האלוהים, גם אם יביא פירות מביתו, לא יכול לאכול במשתי הגויים. אכן, היהודים מוכנים להקריב הרבה למען מצוות אלוהים, הוסיף רעהו. בתקופת מכת דם הצעתי ליהודי מלוא הסל ביצי תרנגולת צלויות על גחלים תמורת כוסית מים, והוא סירב. למה? כי התבשלו על ידי גוי. כל זמזום מוזר נשמע מרחף באוויר, חודר מכל כיווני הגג הפתוח.
הזמזום החזק הסב תשומת ליבם. כנראה עוד פעלו לשמחה של המארח. צהלו הנוכחים, ממש קוסם. התמוגגו. מנות הבשר הדשן גלשו לצלחות הענקיות. המצרים התכוונו בחדווה רבה לנעוץ שיניהם ולהרגיע את הקיבה המעונה. אבל הזמזום נשמע קרב ובא, וכעת נשמע טורדני ומאיים, ויוצר שעון נוראי המתגבר על המייתם של הנוכחים. כולם הביטו החוצה וצפו בענן שחור כבד וצפוף, משייט הישר אליהם כמין טיסה מוזרה, תוך שהוא מסתיר את אור השמש כמסך עבה בלתי חדיר לקרני אור. המצרים העמומים לא יכלו להבין את פשר הדבר. מי מהם לא ראו נחילי הרבה, כי הלחות הרבה יוצאת ממי הנילוס מרחיקה ממצרים את ההרבה שאוהב יובש. תוך שניות התנפל הגל השחור לצלחות של הקרועים. להקות ההרבה זרמו פנימה בגלים דחופים צפופים להחריד, נדחקים בין הרגליים של המזומנים ומטפסים זה על זה, ובשניות ספורות ראית מצרים שחורים וגבהו לערמות ענק מרשימות, ממלאים כל מרווח פנוי, חוצצים בין המסובים, תוך כדי נקישות עזות בלתי פוסקות בלסתות החזקות כברזל. דבר ראשון חוסל המזון, אחר כך נעלמו הצלחות, אחרי זה התאדו השולחנות והרהיטים המפוארים. דבר לא נותר, ההרבה נעץ שיניו בכל דבר אפשרי ולא בחל בכלום. הנחילים פשטו על הבית, תפסו כל מקום פנוי, האוויר נעשה דחוס יותר ויותר, זרימת החמצן פסקה, הנשמה והנשימה נשנקה. מיטת חנק אימה על כולם. כולם ניסו לפלס דרך בין מיליוני השרצים הגודשים לצאת החוצה. החתן המבויש נעץ בהרבה זוג עיניים מבולבלות. זה העיניים הזדוניות הידועות לשמצה שנהג לשלח מבטים מזרעים על היהודים, לזרוע בהם חלחלה ופחד. וכעת הגיע תורן של עיניו לפלבל תוך חוריהן בחרדה גלויה. הדבר לא ארך זמן רב, אך סיים הרבה הרעבתן את ענייניו על השולחן, התנסה בפראות לעבר החתן העומד נכחו ענות בגדי פאר, והתנפלו עליו בתיאבון רב וזללו את בגדיו וגם את עיניו. בעודו מנסה להילחם בהרבה נורא לסלק מעל פניו, טרם הספיק לעכל את העובדה שמעתה הוא עיוור לצמיתות. פילח כאב חד את ליבו. בפני כאב עז זה לא עמד גם לב האבן שלו. החתן מת. המצרים לא ידעו נפשם. כל מקום שלט השחור המעופף הזה. הסתבר כי בתום התקפת חיל החלוץ על שדות הסגל המלכותי נחתו ארצה שאר הגדודים, בבת אחת קלחו מטה, בשניות ספורות כיסו אוגדות של ההרבה את קרקעות המדינה, והחלו בהתנפלות בלתי פשרנית על כל הנקרא בדרכם. לא היה להם בעיה עם לא מעורבים. מכל 800 הזנים התבלט בנוכחותו המסיבית זן ההרבה, במספרים בלתי נתפסים, מיליארדים של פריטים, שוקקי חיים, מחסל, זולל, מכל הבא לפיו. כשאר מאות הזנים, גם הם לא מפגרים אחריו, ובמרץ בלתי נדלה הופכים לעין כל פיסת מאכל בטווח על סתות אחדות. כל זן מתמחה בסוג חיסול אופייני לו. מחמת ריבוי השרצים האדיר שכיסה כל מילימטר, לא הצליח הרבה עצמו לראות מה נכנס אל פיו. לפיכך אכל הכל ברעבתנות חסרת פשרות,
כמנהג הסומים האוכלים ואינם שבעים. אוי לנו מהרעב הצפוי, זעק מישהו. גם בלי זה אנחנו מורעבים. איי איי איי. אחד אמר, יש לי רעיון, בואו נאכל את הרבה הזללן הזה. המצרים עטו על הרבה ושללו ממנו מלוא השקים והחביות. איש לא יוכל לוותר על המאכל הזה שנראה להם פתאום כמתנת שמיים. את התזזית של האיסוף קטעה זעקת שבר. אחד האספנים החביר כסיד, חבריו אצו לעברו. נחש ארסי שרבץ לו מתחת נחילי הרבה, קיש אותו. המשך האיסוף לווה בפחד, שהוכח כמוצדק. לא מעט נחשים שיתו להם על הארץ, מוסווים היטב מתחת שכבות הרבה. למרות ההקשות הרבות, לא העז איש לחשוב על הפסקת ההגירה הנואשת, שתשמש מזון חירום עד שישתקם המצב הכלכלי הגרוע. הרעב הציק מאוד, רבים לא יכלו לעצור בעצמם עד בישול הרבה. הרעבון הניע אותם לנגוס בו חי. וזאת הייתה טעות טרגית. הרוק של ההרבה היה ארסי כארס נחש. לאחר האיסוף המייגע של עבדול כרים, הוא שב לביתו מזועזע, הרגשה רעה מאוד, דמעות מרירות עמדו בעיניו. המכות הנוראות האלה מונחתות מדי חודש במדויק. האם הם ייפסקו אי פעם? מחלון ביתו נשא עיניו לשדות, ראה איכרים מבוהלים יוצאים החוצה מנסים להשעות לגרש את הרבה במקלות או בדפיקות על הפח. איי איי איי, מטמבלים ככה וחושבים טמבלים שזה יהיה וואי וואי וואי. לא נראה היה שהרבה מתרשם מהאיכרים המתוסכלים שצווחו במרץ. ואז קרא לא יאמן. נחיל הרבה התנסה ממקום רבצו ונחת ישר על קבוצת מצרים, ובתאבון רב ניכרת עיניהם המבועתות וזלל אותם עד תום. עבדו לא הספיק לראות הרבה, תוך דקות ספורות חדר הרבה גם לבית שלו. בטרם הספיק מוחו לעכל את נוכחותם, ראה לחרדתו את שולחן עץ האשכרוע הכבד שהביא מספרד מתחסל במהירות תחת מלתעות הברזל של ההרבה. אחרי השולחן נעלמו הכיסאות מתרשיש, תמונת השמן נזללה, כל זכיות החמדה של עבדול לא נשאר אפילו זכר. מודאג בעליל תופף ברגליו, אץ לבדוק מה קורה עם הכספת. ביד רועדת התיר את המנעולים הכבדים. המחזה שנגלה לעיניו המם אותו. מעולם לא שמע על הרבה יושב בתוך כספת וזולל את פירורי הדינר האחרון. עבדול עזיז כרים אל רחמן נשאר נקי מכל רכושו. אבל הייתה לו עוד כספת אחת, מלאה אוצרות נדירים. האם היא שרדה? מכל האוצרות לא נותר לי כלום, אני עני ורעש. אולי הכספת האחרונה נשארה לפלטה. עכשיו אני דומה ליהודונים האומללים שמצצתי את לשדם עד תום. מרר בבכי. הביט על על. השמיים מכוסים בשכבות בלתי פוסקות של הרבה מתני. לא נראה סוף לקצהו. אט אט העבירו פני השמש, פני השמיים. השמש נטטה אל האופק המערבי עם גווני אור אדמדם קסום. היהודים נראו נחפזים לדרכם, חלקם חוזרים מהטבילה בנהר, אחרים לבושים בגדי חמודות, פוסעים מעדנות לבית התפילה, פנים מקרינים קדושה, אופייני ליום זה. עבדול נרעד, ערב שבת היום. זה יום ששולט מזל שבתאי, כוכב המבטא חוסר הצלחה בכל מלאכה. לא לחינם אישר פרעה ליהודים את יום המנוחה השבועי בשבת דווקא. נשגב מבינתו, מדוע היהודים שמחים כל כך?
לדידו זה יום עצוב, עת שידידיו השדים וכוחות הטומאה נחלשים פלאים. כדרכו בלילות שבת, החליף את בגדי השרד בבגדי אבל שחורים קודרים, עמעם את אורות ביתו, התיישב על הקרקע, פצע בסדרת קינות צרודות, מלוות זעקות מרירות, ממש תיקון חסוס. השתתפות עילגת בצער של מערכות הטומאה המאבדות מכוחן ביום זה. עם בוקר שמע שירת יהודים נישאת באוויר, זמירות שבת ענוגות, רבויות כיסופים, מגנטו אותו אל חלון הבית. הנגינות המרטיטות ישרו אווירה פסטורלית של שלווה עילאית. נראה שהעולם שבת מהילוכו, הרוגע התפשט על פני היקום, ניחוח תבשילים נעים במיוחד ריחב באוויר. עבדול הכיר זאת, לא פעם נחשף לטעום מהתבשילים של שבת של היהודים. פעמים אין ספור לקח את המתכון המדויק, מעולם לא קיבל את התוצאה המקווה. היה לו חסר תבלין שקוראים לו שבת. בתחילה חשב שהם משתים בו ומעלימים ממנו את סוד התבלינים המיוחד. אחרי מעקב חשאי נוכח שהם לא שיקרו לו, אז התעלומה נשארה בעינה. מהיכן הריח המיוחד הזה? העיניים שוטטו החוצה כה וכה ונעצרו בתדהמה. מול עיניו היה מחזה דרמטי שהותיר אותו פעור פה. נחילי הרבה עצומים היו פרוסים כבימים קודמים על פני מרחבי השדות והאילנות לכל מלוא העין, אך באופן מוזר להפליא שבתו כליל מזלילתם המטורפת, ממש כדגי שבתאי הרובצים לחופי הים עם כניסת השבת ועד יציאת יש דגים כאלה. דג ששובת בשבת על שפת הים עד מוצאי שבת, קוראים לה דג שבתאי. למה? בגלל שהוא שובת בשבת. איך ייתכן שהיצור הידוע כרעבתן בלתי נלאה יתייצב מול ירק כלשהו ולא יחסל? תמה עבדול כרים. האם גם הוא שומר את הדת היהודית? 7 ימים ארכה מכה קשה זו. 7 ימים זה פרק זמן ארוך למדי בשביל להרבה רעבתן. תוך 5 דקות הוא מחסל מדינות. גם פרעה נשבר מהמכת המוות הזאת. המסקנה שלו הייתה ברורה: חטאתי, אנא התפללו בעדי, התחנן למשה ואהרון. תפילתו של משה עלתה למרומים, רוח מערבית חזקה החלה לנשוב בעוז, וכבמטה קסם התרוממו להקות הרבה במיליארדים ונישאו על כנפי הרוח. המצרים הביטו בהרבה הנמוג כמוכה תימהון. האם באמת חולף הסיוט הנורא הזה? עבדול כרים התרונן מרוב שמחה. הנה נעלם האויב האכזר. עכשיו אני אוכל לאכול כאוות נפשי. רץ למחסן של המזון הפרטי העמוס מעדני בשר מיני פירות מיובשים שקנה מיהודי בגושן, תוך הילוך בחמדנות איך ילעיט את עצמו בנתחי בשר צלוי וקינוח בקנקן יין ענק, או בדג מעושן בקינוח גרוגרות ופירות מיובשים. בדרך כלל המסקנה טובים 2 מן האחד ויפה כוח הרבים מן המועטים. מדושן עונג מן הצפוי, ירד במדרגות הלולייניות המוליכות למרתף השמור מכל משמר. לאחרונה דאג להפוך אותו לעין מתחם מבוצר, כי הרעב הכבד ששרר בעטיין של המכות הקשות הביא לעלייה במחירי המזון, עד ששוויים האמיר יותר מזהב. מצבורי מזון היו פיתוי רב עוצמה לשודדים וגנבים למיניהם, והיה צריך שמירה מעולה. עבדול כרים גישש בכיסו, הוציא את המפתחות של המרתף, תוך האפלולית הסוררת תר בידיו את מקום חור המפתח, אבל הידיים לא מוצאות את הדלת. כמה מוזר, בדרך כלל הייתי נוגע פה בדלת. תמה,
התקרב עוד צעד נוסף, ושוב הידיים רחפות באוויר, הוא לא חש במאומה. זה נראה לו חשוד מאוד. בתפנית חדה סב על עומדו, שלף לפיד מתוך גומחה בקיר, העלה בו אש ועמד המום. אין דלת! דלת האלון נעלמה! האם שודדים פרצו את הדלת וגנבו? מבט נוסף מבין לו שבריחי הדלת וצירי הפלדה נחים על קרקעית הסף, דבר ששולל חשד לגנבת הדלת. התעלומה מוזרה מאוד, אבל הרעב מציק לא מאפשר לחקור כעת בעניין. העלה אור בעששית וקפא על עומדו. המחסן מרוקן מתחולתו. כל החביות, ארגזי המזון, הכל נעלם. אין זכר לפירות המבושים, לא בשר ולא דגים. זעמו גבר להשחית. מי הגנב הזה? לב, איזה לב לחצוף לגזול לי את כל המזונות. רחמנות נבל כזה. ולא שט ליבו שכל התארים שהוא אמר נעים לו ולעמו, שגזלו מהיהודים מזונות דלים והשאירו אותם מזה רעב. במוח הקודח ניסה לשער, מי העז לעשות זאת? וגומר עומר לחלות חמתו ותסכולו מצטבר בו. אך מיד נזכר בזללנים המוזרים שאכלו לו את הרהיטים, והקשר נהיה ברור. המסקנה בלתי נמנעת, הרבה חולל את השמות במחסן של המזון הענק. עבדול כרים סקר את המחסן בייאוש ונרעד. האם אני עבדול עזיז כרים אל-רחמן, החרטום האהבל המהולל בעשיר, הגעתי לחרפת רעב? המבט שלו קלט חביות ברזל בירכתי המחסן. עיניו אורו, טוב שהייתי חכם והכנסתי לחביות את הרבה בכבודו ובעצמו, כי הם שמרו שיהיה להם מה לאכול. בכלל לא היה קשה לאסוף אותם, היו כל כך רבים. לפחות הרווחתי משהו. כמות ענקית של הרבה כבוש תספיק לי לזמן רב. אכן מהאוכל יצא מאכל. עבדול ניגש אל החביות בצעדים מאוששים, תוך שהוא בוחן אותם מבחוץ, מוודא בסיפוק שההרבה הנוראי לא נעץ שיניו במעטפת הפלדה. החביות אכן עמדו על עומדם שלמות ויציבות. חיש טיפס על סולם מתכת קבוע, הושיט את זרועו פנימה, מתכוון לשלוט מלוא חופניו בשר כבוש. האצבעות בחשו במרץ, אבל לא תפסו אפילו הרבה אחד, או כל דבר הדומה לזה. הלב החסיר פעימה. המום טיפס למרומי החבית, נשכב על שפתה מבחוץ, תוקע ראשו פנימה, בולש בעיניו, אולי מצא שריד של הרבה לשבור רעבונו, אך לשווא. שלשל גופו פנימה יותר, כדי שיטיב לראות את קרקעית החבית הגדולה. רק רגליו בצבצו מבחוץ. מייחל בליבו, אולי יראה. שם איזה מישהו, ראשו תקוע, בתוך חבית כבשים, רגליו מקרטעות באוויר, בתימהון גדול. הוא לא מבין איך הם נעלמו. מה? חדר גנב למחסן ושלט הרבה מתוך החביות? מאוחר יותר נודע לו שהתופעה חזרה על עצמה אצל כל השכנים. לאיש לא נשאר אפילו הרבה אחד מהאוסף הנחשף. ורבים ידעו לספר שהם ראו בפה פעור איך הרבה הכבוש מתעופף ויוצא דרך פי החביות, וגם מהקדרות של המרק המבעבע על הקירה יצאו הישר החוצה אל המרחב הפתוח. השם לא השאיר להם הרבה אחד. גם אלה שבישלו אותם, פתאום התחילו להם. אימת זלעפות הרעב לפתה אותם משגילו שם מחסנים עם החביות והקדים ריקים ושלולים מהכבשים. הם עמלו על זה שבוע שלם. עבדול נשכב בארץ, ממרר בבכי,
ומתרעם שוב על חוסר הצדק של הרבה עז הפנים שגזל ממנו את רכושו. ברוב חוצפתו העז להיעלם ולפרוח גם מתוך מכלי הכבשים. לא נשאר שריד. וזה אחרי שזללו את השדות הרבים המעובדים להפליא שנזרעו בעמל ויזע על ידי עשרות עבדים יהודיים מעלות השחר ועד צאת הכוכבים. משה רבנו הבטיח שהרבה לא ישוב למצרים לעולם. זה לא ניחם את עבדול כרים. הרעב השליך את האותות על פני המדינה. לא נותר מה לאכול. גם מעט הירק שהספיק לבצבץ בשלושת השבועות שלאחר מכת הברד, אכל הרבה במרץ רב. גרגירי התבואה בממגורות, במחסני החירום הרבים, לא בחל, אכל הכל. שום דבר לא שרד מלטעות מורעבות שנלטשו מיידית לעבר כל זיק של מזון. אפילו תפוחי אדמה, בצלים, גזר, שאר ירקות הגדלים מתחת לקרקע לא עמדו בהתקפה נורא. היה זה הילק, עז הפנים בחסר הפשרות שפשפש אחריהם ושרש אותם במעבה האדמה עד גמרה. השיב למצרים כגמולם שפשפשו בתבואות של היהודים לגוזלם. אמנם מעצם היצורים האלה לא נותר כל זכר, אך רישומי ביקורם המשיכו המצרים להרגיש היטב. הם הנחיתו מכת מוות אחרונה לחקלאות המצרית ולעושר המשגשג. כל התבואה הושחתה, לא נשאר שריד. המחסור הורגש בכל בית. כל הפירות בתסוגתם על החנויות עם המראות נעלמה לחלוטין. מחזות הרעב שנשכחו מהמצרים שנים חזרו שוב כמו בעזה. דומה היה שחזרו לשנות המחסור שהיו טרם בו יעקב אבינו למצרים, לפני שברך אותם בעליית מי הנילוס ובהפסקת הרעב. אבל איש מהם לא קישר זאת לכפיות טובתם של המצרים כלפי זרעו של יעקב, ועכשיו נאלצו לשלם הרבה ממון עבור מעט אוכל בקניון גושן. תחושת הרעב התעצמה ביותר. נפוחי הגאווה והאכזריות המתנשאת הפכו לנפוחי חפן הסובבים ברחובות קריה. משוועים לקורטוב מזון להשיב נפשם. לא כולם שבו לביתם, רבים מהם לא עצרו כוח ומתו כדומן על האדמה. מלבד נפגעי הרעב ושאר ההמונים שנספו ישירות מהרבה, לקו אחרים במחלות זיהומיות כבדות והתפרצו במלוא עוזן. הזבל הרב שיצרו מיליארדי השרצים הללו הפך למקור חיפוש קשה מפיץ מחלות נגיפיות שגרמו למוות משתולל. הקטל הפך להיות דבר שבשגרה. במצרים רוויית המכות בעלת הגאווה מתנשאת שלא השכילה להרכין ראש בפני הבורא. ירח ימים חלף מאז שהופיע הרבה הנורא. המצרים עדיין לא הפנימו את הלקח. מובלים כעדר כבשים אחרי מלך עקשן, גמד וננס, שהתחפר בעמדה אווילית כפרנית חסרת טעם. ניסו לחזור לשגרת חיים, מנסים להתעלם מכל אשר בא עליהם, והם משכנעים את עצמם שזה מקרה טבעי, או לכל היותר כישוף מוצלח. לא רוצים להכניס לתודעה שיש אלוקות גבוהה מנהיגת העולם ביושר, נותנת שכר טוב לצדיקים ומענישה את הרשעים. גם עבדול כרים
לא היה שונה מכל המצרים. שוהה בביתו ההרוס, כואב את הנזקים והפגעים, מגרד מהכנים שלא עזבו אותו, והשכין עם המוגלות, יושב מול החלון, צופה בקרני השמש, ולפתע חש משהו לא קשורה. ממשמש את עיניו שוב ושוב, ונתראה מחר. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל, להפיקו חרבון תורה.